ערב טוב, תודה רבה כבוד הרב. עונג גדול להיות פה בחריש, כל כך הרבה צדיקים, ברוך השם, באוהל. גם אברהם אבינו התפלל באוהל, לא סוף העולם. כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. אבל מה? קיבלנו טעימה איך היה בזמן היוונים. כך היה בזמן היוונים. אתה בא, לומד, מתפלל, באים היוונים, מה אתם עושים פה? זה נגד החוק. כך היה ברוסיה. אבל האנטישמיות הכי גדולה בעולם זה פה. זה שיהיה לכם ברור, שלא יהיה פה איזה יוונות. האנטישמיות הכי גדולה נגד יהודים במדינה הזאת היא מספר אחד בעולם. באמריקה יש הרבה שצועקים, נופחים, בלי סוף, אבל בדרך כלל זה כמעט אף פעם לא מגיע למעשים. מקסימום מעיפים לאיזה חסיד את הכובע, או נותנים לאיזה חסיד קצת מכות ברחוב, ובזה זה נגמר. בדרך כלל. נדיר מאוד, אני לא זוכר ששמעתי אי פעם שבאו הרסו בית כנסת, או שרפו איזה מקום, או... זה בדרך כלל לא קורה. אבל פה כל הזמן עושים את זה. כל הזמן עושים את זה. מצד שני, כולנו יודעים שאם היה אחד מהאנשים שהיה לו זכות מיוחדת, זה גם לא היה קורה. צריכים גם את זה לדעת. צריכים לדעת, לקבל אחריות. אם היה אחד מחברי החבורה שהיה 100% זכאי ולא מגיע לו הצער הזה, עבור האחד, הקדוש ברוך הוא היה מונע את זה. אז ממילא אנחנו צריכים גם להתחזק ביראת שמיים. כמו שאתם רואים, המצב במדינה הוא, לצערי הרב, יותר גרוע מקטסטרופה, מכל הבחינות. אין בחינה אחת חיובית. רק צרות ונוער נושר וסמים ושנאה לדת ומלחמות ופיגועים ומצעדי תועבה והתנכלות לדת ומרד של חצי עם נגד החצי השני. זאת אומרת, אנחנו חיים בתוך המילים של חז"ל במסכת סוטה, מה יקרה בארץ באחרית הימים, לפני ביאת המשיח, ובסופו של דבר השורה התחתונה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. ואני חושב שבחודשיים האחרונים, גם מי שעדיין לא הגיע להכרה שאין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים, עכשיו כבר מבין. שאפילו שיש פוליטיקאים שרוצים להציל ולעשות טוב, אכפת להם מהעם, אכפת להם מהמדינה, וחלק מהם יש להם נגיד ראש בריא, ומבינים את העתיד של עם ישראל, לאן הוא צריך ללכת, הם סך הכל בובות, שאין להם שום כוח. אפילו תושיב אותם בתור ראש ממשלה, הוא בובה. כשבחו מראה לך ראש ממשלה, הוא בובה. מילה של הזקן הסנילי באמריקה, הוא מיד מתקפל. אחרי 10 דקות תשאל את ג'ו הישנון הזה, היי, סליפי ג'ו, אתה זוכר במי דיברת לפני 2 דקות? בכלל הוא לא יזכור שהוא דיבר איתו. אבל משם הם גלגלו שהוא ישתיק אותו ואחרי זה ישכח. וזה מה שקורה. והצביעות של האמריקאים, של האירופאים, הצביעות שלהם היא מעוררת חלחלה. אתה רוצה להקיק כשאתה מסתכל עליהם. מי שמנסה בעולם הזה להיות עבד השם, ורואה אנשים צבועים ולא מקיא, סימן שהוא לא עבד השם. מי שעבד השם ורואה אותם, בא לו להקיא. אני רואה הרבה מהם, ממש בא לי בחילה. לא יכול להסתכל חצי שנייה בפרצוף שלהם, של האנשים האלה. הם היו יורים עליהם רקטה אחת על מנהטן, נגיד, או על לוס אנג'לס ממקסיקו, או נגיד ממדינה קרובה, אין להם אויבים. אבל אם היה להם, הם היו... 500,000 חיילים מזניקים ומוחצים שמה 30,000 מתים בשעה. זה מה שהיו עושים, כמו שעשו באפגניסטן ועם הטליבן. ופה איזה מחבל מושחת שהרגו. אנחנו מצרים על הרג אזרחי. הצביעות שאתה עומד ומדבר הפוך מהאמת ביודעין ואתה מעמיד פנים. איך אפשר להסתכל על כאלה אנשים? איך אפשר להסתכל על הפרצוף של יאיר לפיד הזה, שלפני כמה חודשים אמר, חייבים פה רפורמה משפטית, זה לא יתאחד מה שקורה, ועכשיו הוא בדיוק אומר, הפוך, דיקטטורה, סכנה ל... זה ריבונו של עולם. לא עברו 6 חודשים, איך התהפכת ככה 180 מעלות? האנשים האלה יש להם לחצנים, זה כמו מחשב, למחשב אין רגשות.
תלחץ ככה, יגיד מותר. תלחץ פה, יגיד אסור. אין להם בעיה בכלל. בקושי, בודדים הם האנשים. פעם היה בגין, היה לו מוסר, מילה, מילה זה מילה, אמת זה אמת. היה לו יושר. ראיתם מה עשו, שתו לו את הדם עד שהוא נפטר בצער. זה מה שהיה פה. אז אתה מבין היום שאין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אין לנו. וממילא, אז מה יהיה? אז יהיה, נמשיך לסבול, אין מה לעשות. אדם לעמל יולד, יש פה איסורים, איסורים ממרקים את האבונות. בסופו של דבר, התקיים בנו הפסוק, עודך השם, כי ענפת בי. יבוא יום, אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, תודה על כל הפיצוצים שהורדת עלינו, תודה על כל הנבלות האלה השמאלניות שעינו אותנו יום ולילה, תודה על היוונים, תודה על הרומאים, תודה על הנאצים, על הערבים, תודה על הכל. אלמלא זה, גם עולם הבא לא היה לנו. זה עוד לפחות מחזיק אותנו על הקו. תאר לך שהגויים היו נחמדים אלינו. תאר לך שלא הייתה התנגדות לכלום. אז אנשים היו רצים להתחתן עם חילונים, ורצים להתחתן עם גויים, ורצים... דברים נוראים היו קורים. עצם זה עכשיו שכולם עומדים עלינו לחלותינו, לפחות המחנה שלנו עוד נשמר בקיומו. כי בלי זה כבר מזמן. הרי אנשים פועלים לפי הרגש, רוב האנשים לא פועלים לפי השכל. הכל זה רגשות. בודדים הם האנשים שהשכל אצלהם הוא דומיננטי. דרך כלל זה רק תלמידי חכמים גדולים, כמו שהיה רב שח, רב בן ציון אבא שאול. אלה היו אנשים גדולים שהראש תמיד שלט בלב. מה שלא יהיה, טרגדיות, אסונות, אנשים בוכים, אנשים צורכים, הראש תמיד היה בשליטה. מספרים על איזה רב שבזמן השואה הוא היה עושה קידוש, לא זוכר את שמו כרגע. והכוס שלו הייתה עומד ביד, ובדיוק הנאצים עברו וירו לו על הבית, פא פא, יריות, הרבה חיילים. והכדורים שרקו ככה לידו, והיד שלו לא רעדה אפילו. טיפת יין לא ירדה מהקידוש. למה? אני עכשיו דבוק בהשם, אין מציאות שמשהו יקרה, זהו זה. לא זז, אתם יודעים, היום היה כזה דבר, נופלים על הרצפה, צורכים, זה. שליטה מלאה. כמה כאלה יש היום? הממילא אנחנו רואים שהכל פה פוליטיקה. כל אחד בוחר עם מי להזדהות, ומרגע שהוא מזדהה איתו, זה כמו בקבוצות כדורגל. הוא תומך בקבוצה שלו, והם משחקים טוב, פחות טוב, הם עושים טוב, עושים רע, לא משנה, אני איתם. אותו דבר פה, הוא אומר, עושה טוב, אני איתו, עושה רע, אני גם איתו. הוא משלנו, אז צריכים להגן עליו. הוא לא משלנו, אז צריכים להילחם בו, אבל מה אם מה שהוא אמר אמת? לא משנה האמת, מי מעניין אותו האמת בכלל? אתם יודעים, בזמן הרומאים גזרו עלינו גזרות. כמו שהיום גוזרים עלינו גזרות, גם אז גזרו עלינו גזרות. מה היו הגזרות? גזרה אחת שאסור לשמור שבת. גזרה אחת שנייה שאסור לימול. וגזרה שלישית, כן, הגזרה השלישית שגזרו, שלא ישמרו טהרת משפחה, שאסור מקווה ואסור. הם יודעים שזה לב האומה, שבת, מקווה, זה דברים שבלעדיהם אין לנו קיום. אז שלחו את רבי ראובן בן יצטרובלי. הסתפר כמו גוי, עשה בלורית, קוקו, שם בטח הגיל. והופיע עם הג'ינס הקרוע, ואמר, היי, what's up? How you doing? כן, אמר, מי אתה? My name is Steve. ג'וי, ג'וי. יוסף ניו ג'וי באמריקה. I'm ג'וי. Oh, what's up, ג'וי? Welcome. הכניסו אותו, דיבר עם הרומאים. הם לא ידעו שהוא יהודי, מחפש לגוי. אמר להם, תגידו, אתם גזרתם על היהודים האלה גזרות? אני לא הבנתי את ההיגיון. מי שרוצה שהאויב שלו יהיה חזק או שיהיה חלש, אמרו לו חלש, אומר, אז למה אתם אכפת לכם שהם יעשו ברית מילה? זה טוב, זה מחליש אותם, זה פוגע בגוף, וואו, אתה צודק, תבטלו את זה. אחר כך אמר על שבת, מה, מי שיש לו אויב רוצה שיהיה עשיר או שיהיה עני? אמרו שיהיה עני, אז מה את אכפת לכם? הם מפסידים 14%, יום בשבוע הם סגורים, לא עובדים. עדיף שיהיה להם פחות כסף, או נכון, לא חשבנו על זה, תבטלו.
אמר, מי שיש לו אויב רוצה שהוא יתרבה או שיתמעט? יתמעט. אז מה אכפת לכם שהם הולכים למקווה? שבועיים בחודש הוא לא נוגע באשתו. 50% מילודה יורדת. אם הם יהיו כל הזמן כמו תרנגולים, אז ייוולדו כפול יהודים. זה סכנה לקיום שלכם, מה? תביאו עוד צבא ועוד צבא. קיצור, הוא דיבר דברים של טעם. בראש של חילונים. מבחינה סברה עקומה של חילוני, אז זה משכנע מאוד. מיד הרומאים התפעלו ממנו, where have you been, סטיב? איפה היית עד היום? יאללה, מקבלים גם את העצה השלישית שלך. אחרי כמה זמן, הלך איזה שמאלני ממרץ, וילשין, שזה היה יהודי מחופש. הרי תמיד כל האסונות שלנו באים מהם, מהערב רב האלה, זה לא איזה חידוש כאן. אז הלכו אלשינו, אמרו, אתם זוכרים את ההוא עם הבלורית והגיל? בואו תראו אותו. באו, ראו אותו, מסתכלים, רואים זקן, נדרת פנים. אומרים, עבד עלינו, מיד החזירו את כל הגזרות. זה גמרא שבטח שמעתם אותה 100 פעם כבר. אבל אני, יש לי רק שאלה אחת. בסופו של דבר, הם השתכנעו מהטענות שלו, שהם אמת, קיבלו את האמת, נכון? ברגע שהתברר להם שהוא לא אחד משלהם, מיד עשו הפוך. זה השמאלנים של היום. אין שום קשר לאמת. אתה משלנו, אז אנחנו נתמוך בך. ברגע שאתה עובר לצד השני, כל מה שתגיד לא מקובל. לא חשוב, אין שום קשר לאמת. וזה רוב האנשים בעולם. וזה סכנה גדולה ליהדות, להיות כזה אחד בפה, אחד בלב. וזה הקדוש ברוך הוא שונא. את הצביעות הזאת, את החוסר אמונה, מה שנקרא אנשי אמונה עבדו. אז צריך שהאדם יהיה כמו שהרמב״ם כל הזמן חוזר על זה, הרמב״ם תמיד היה לו את הקו הזה, קבל את האמת ממי שאמרה. אתם יודעים, סידור אשכנזי נפתח במשפט מהפה של יאסר ערפאת. מה כתוב שם? מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מי אמר את זה? בלעם. בלעם, זה היה ערפאת של אותם ימים. רוצה שהיהודים ימותו, יש לו אישה אתון. איך אומרים? כמו ערפאת, עכבר ואתון ביחד. בקיצור, אז הבלעם הזה בא לקלל, יצא מברך, כשבחו הכניס לו מילים בפה, זה נהיה נבואה לאחרית הימים, אנחנו חיים באמצע הנבואה שלו, של הפה התמי הזה שלו. אז עכשיו אני לא מבין את האשכנזים, הגזימו. מכל החכמים והקדושים שהיו בעם ישראל, דווקא בחרו להתחיל את הסידור עם הפסוק מהפה איך הזה, בלעם, שטום העין, בן דוד של משה דיין. מה לנו עכשיו להביא לבלעם הזה על הבוקר להיזכר בפרצוף שלו עם החמור? אלא האשכנזים רצו ללמד משהו חכם מאוד. מה אמרו? הנה, אנחנו רוצים שתדע שמי שאמר משפט אמת, אפילו הזבל הכי גדול באנושות, קבל ממנו את האמת. כי האמת היא מעל הפוליטיקה. האמת תמיד היא מעל הפוליטיקה. ואם אתה נותן לפוליטיקה לנצח, אתה צדיק לעולם לא תהיה. לא תהיה. ולכן קודם כל צריכים להתייחס לתוכן הדברים. ואחר כך למי אמר. למה באמת צריכים להתייחס למי אמר? פשוט מאוד, כי יש כלל. אם אמר את זה צדיק, יהודי צדיק, ואמר את זה גוי רשע, ודאי שאני אצטט את היהודי הצדיק. אבל אם כרגע אין יהודי צדיק, וגוי רשע עמד ואמר משהו, וזה מוסר לנו. כל פעם שהערבי בא להרוג יהודי, מה הוא צועק? השם גדול. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה יודע למה אני שלחתי לך את האחמד הזה לרצוח אותך? כי אתה לא מספיק מבין כמה אני גדול. עוד לא קיבלת את מלכותי עליך. לכן, רק אנחנו נהרגים תמיד עבור העניין הזה. לכן הם כל הזמן צועקים, אללהו אכבר. הרב, האם באמת זה שיגיד האדם, אנחנו באמת נקבל ממנו, תלוי גם מי האדם. בלעם למשל. מה אכפת לנו מי האדם? תגיד לי עכשיו שערבי, אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה קיצונית, בכוונה. אתה יודע, הרב בן פורת, שיחיה צדיק יסוד עולם,
וגאון גדול, הרב יוסף צבי בן פורת. הוא ראש ישיבת אשרי האיש בבית וגן, העמיד תלמידים הרבה, מגדולי המרצים ומגדולי הידענים. אבל לא רק ידען בחומר של סמינרים וכאלה, הוא ידען בכל נושא שתדבר איתו, הוא ברוך השם מונח. יש לו תלמיד מהישיבה. אז אתה יכול להעיד על דבריי. וגם כמובן אישיות ואיש אמת, ואיך אומרים, מודל לחיקוי. עכשיו, הוא אחד, אחד המומחיות שלו, מהרבה סוגי מומחיות שיש לו, שהוא בקיא בכל ההיסטוריה של השואה. הוא יכול להגיד לך כל יום ויום במלחמת העולם השנייה מה היה, מי עשה, מי גזר, איפה לקחו את היהודים, מה הרגו אותם, איך היה, מה עשו, מי אמר, איזה רב, איפה כינסו אותם, את הרכוש, איפה, הכל יודע. בקיא, הבן אדם בקיא. פעם אחת הוא אימם אותי, ראיתי דרשה שלו שהוא מחזיק את הספר של אדולף יימח שמו היטלר, מתורגם לעברית, והוא קורא משם קטעים. אחד הקטעים שהוא קורא, שכמובן מעולם לא לימדו אותנו את הדברים האלה פה, שהיטלר יימח שמו אומר שהסיבה שצריכים להרוג את היהודים כי הם בגדו באל, והם קומוניסטים, שזה אנטי אל, ומה שהם עשו ברוסיה הם יעשו לנו פה בגרמניה, ויהפכו אותנו לליברלים, למה שנקרא שמאלנים היום, ולפני שהשמאלניות שלהם והליברליות שלהם תשתלט על גרמניה כמו שהם עשו ברוסיה, לפני זה חייבים להרוג אותם. זאת אומרת, במשפט אחד או שניים אתה מקבל פצצה לפנים, שכל הסיבה שנרצחו מיליוני יהודים, וכבר כמובן לא הבדילו בין חרדים לחילונים, גם הרגו הרבה גויים עם שם משפחה יהודי, הרגו את כולם. אומר לך בספר שלו, יוזם השואה, כותב לך למה הוא רוצה לעשות שואה ליהודים. מה היא? בגידה באל, בגידה בדת, בגידה בערכי הדת. מי מכם שמע את זה בבתי הספר אי פעם? שמעתם את זה פעם בתשקורת פה? זה החביאו מכל וכל, אף אחד לא ידע מזה. אם לא היה רב בן פורת מביא את הקטע הזה וקורא אותו, אני עוד 100 שנה לא הייתי יודע את זה. גם לא הייתי חושב שזה הסיבה. הייתי חושב שהיהודים המצליחים, אנשי עסקים, הפחדות שמשתלטים על גרמניה, אתם יודעים, האנטישמיות הרגילה. אבל הסיבות שלו, מה שכתוב בספר שלו, זה הכל בגלל הדת, בגלל השמאלניות, בגלל הליברליות, בגלל הסרטן הזה שיפשוט לנו בתוך העם ויפורר פה את החברה. ועוד דבר, עוד דבר הוא כתב שם, שהיהודים הם לון שרקס, קרישים, מלווה בריבית קטלניים בלי רחמים, שקוראים את הגויים בעשרות אחוזים ריבית בשנה, והרבה בגללם מתמוטטים. זה היה אחד המקורות הכנסה של היהודים. בתורה כתוב, לא תשיך לאחיך, לגוי תשיך. נשך, ריבית, כן? אבל אני מניח שגם הקדוש ברוך הוא לא חשב שצריכים לקחת 50% בשנה ריבית מהגוי. כי הרי ברור שזה יגרום לחילול השם ולשנאה ולאנטישמיות וגם לאלימות בסוף. זה רק עניין של זמן, זה ברור הרי. לכן יש אנשים בניו יורק שמתעסקים בענף הזה, שנקרא קש אדוונס, והם שואלים אותי אם מותר. אז אני אומר להם, אם לא יודעים שאתם יהודים, ואתם לא מציגים את עצמכם בשם יהודי, הרי לא נפגשים פנים בפנים, זה הכל באימיילים והודעות, ושולחים את החוזים באימייל, אז לא באמת נפגשים. אז אם הוא ממציא לעצמו איזה שם איטלקי, שם איטלקי, ואף אחד לא יודע מי אתה, אז בסדר, אז לא ידעו שאתה יהודי. אז לפחות אין חילול... אין חילול השם. אם המלווה לא יהודי, אז... איך יודעים? זה בעיה באמת. זאת בעיה. אם לא יודעים, אז זה בעיה באמת. אפשר לסמוך בדוחק שרוב העולם הרי הם לא יהודים. אז רוב הסיכויים שיהודי לא יהיה כזה מטומטם לשלם 50% ריבית בשנה. זה נדיר ביותר. בוא נגיד שאם יבואו לך 1,000 לווים, במקרה הכי גרוע אחד מהם יהיה יהודי. יהודי לא משלם 50% ריבית בשנה כי הוא לא עד כדי כך מטומטם. למרות שפה בארץ כבר שמעתי שיהודים נפלו בידיים של שוק האפור וגם כן משלמים כאלה סכומים. אבל באמריקה אני לא מאמין, לא יודע, אולי אני נאיבי, אבל לא מאמין, אלא אם כן ממש איזה נרקומן שחייב לקנות את הסמים שלו, לא יודע מה.
ואז הוא כבר לא חושב, יכול להיות. בכל אופן, דרך אגב, יש גם דרך לברר את זה. שואלים אותו, where are you from, מאיפה אתה? אז הוא אומר לך, מאיטליה, מרוסיה, מדינות כאלה, או אני ערבי, או אני הודי, פקיסטני, אז כלומר, אתה יודע, שם אין יהודים. אם הוא אומר לך שהוא אמריקאי, אז אתה מתחיל לשאול אותו, איפה גדלת? אתה מתחיל, אתה יודע, חלק מהנאום זה מאיפה אתה, איפה גדלת וזה, ואז תוך כדי השיחה אתה מבין. אבל דרך אגב, שתבין, גם אם בא אליך בן אדם שקוראים לו יוסף כהן, רוב הסיכויים שהוא גוי. רוב הסיכויים שהוא גוי. כי אמא שלו כנראה גויה. אתה מבין מה קורה פה? כי גם כל הרפורמים הם חזקת גויים. אז אפילו שהוא אומר, הוא הולך עם כיפה מאור על הראש, כמעט בטוח שהוא גוי. במילים אחרות, זה בעיה. עכשיו, דרך אגב, עוד משהו שתדעו, גם אם הוא מחלל שבת יהודי, יהודי, אמא שלו יהודיה והוא מחלל שבת, גם מותר להלוות לו בריבית. כי דינו כגוי. תסתכלו, בהלכות ריבית. אז אתה ניצל, גם אם זה מחלל שבת, אתה ניצל. אז במילים אחרות, אתה מכיר חרדי שילווה וישלם 50% ריבית? אתה מכיר טמבל כזה? לא מכיר אני. בכל אופן, מה אני רק אומר לכם? עזבו את העניין של הריבית. תתמקדו בעניין של מה שהוא כתב על המהפכה הקומוניסטית. הרב בן פורת קרא במילה במילה מהספר שלו. זה כמובן הם לא רוצים שאנחנו נדע. אז הרב, אז התשובה היא בעצם שאנחנו נקבל את האמת כפי שאמר אותו אדם, כי הקדוש ברוך הוא מדבר כביכול דרך הפשט. ברור, מה השאלה? זאת אומרת, זה ברור. הקדוש ברוך הוא דרך היטלר, דרך ברור, ברגע שהגוי מטיף לנו עכשיו מוסר, ברור שהוא מדבר משנאה, מהרצון שלו להרוג אותנו. זה ברור, עשיו שונא ליעקב. אבל בתוך כדי מה שהוא אומר, צריכים לבדוק. לפעמים הם סתם אומרים שקרים. כמו שאומרים שאנחנו הרגנו ילדים בשביל לעשות מצות בדם שלהם. זה עלילות דם, זה שקרים, זה מעולם לא היה. אבל אם הוא בא ואומר, אתם כך וכך וכך, או שאתם מתלבשים בפריצות, או שאתם עושים ככה, או שאתם עושים ככה, צריך להתייחס. אם מה שהם אומרים אמת, אז אנחנו חייבים להבין שהקדוש ברוך הוא משמיע לנו את זה מהפה התמה שלהם. מהפה שלהם הוא משמיע לנו את זה. כי לצערנו הרב, הרבה מהדברים שאתה שומע מהם, אתה לא שומע היום מהרבנים של היום. רוב הרבנים פוחדים לדבר מוסר, פוחדים למשוך אש. מוסר מביא לך הרבה אויבים. ואם אתה קוטל כל מיני רשעים, אז בכלל נהיה לך צבא של אויבים. והאויבים הם כולם מקושרים ביניהם. זה חבר של המפכ"ל, וזה של הפרקליט, וזה של הפרקליטה, וזה של היועץ המשפטי, וזה שלו חבר שופט, ושנייה הוא מוציא צו. הם כולם מקושרים ביניהם הרשעים. אתה יודע למה? כי הם כולם עובדים בשביל אחד. מי הבוס שלהם? השטן. הם נמסרים ביד השטן, באיזשהו נקודה כשברוך הוא מעביר אותם לשטן, הם נפחים לחיילים של השטן. וברגע שהם נפחים לחיילים של השטן, השטן משתמש בהם לפי צרכיו. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא משתמש בהם לעשות טוב בעולם. שולח אותם להחזיר בתשובה, לבנות בית כנסת, ללמד תורה, אני יודע, כל מיני דברים טובים, לעזור לעניים, לאברכים, להציל נוער, נושר, כל מיני דברים כאלה, שזה דברים שהשם מאוד אוהב שעושים. אז ברגע שאתה רואה בן אדם שמתעסק בדבר כזה, אתה יודע שכרגע הוא עדיין ברשות השם. ברגע שהוא פרה כל או שנהיה מה שנקרא כופר, הוא עובר לצד של השטן. ואז אתה רואה איך הוא כל מה שהוא עשה בעבר, עכשיו הוא עושה הכל הפוך. ויש לנו דוגמאות כאלה, אנשים שפעם היו דתיים, ותראה מה הם נהיו. והם להפכים למסוכנים ביותר. דרך כלל אלה המסוכנים ביותר. למה? כי יש להם תמיד בתת מודע את הרצון להוכיח ולהצדיק למה הם נהיו רשעים. אני לא כזה מטומטם, יש לי סיבות. הרבנים וזה, תסתכל, ליברמן זה דוגמה הכי טובה. ליברמן אף פעם לא היה צדיק, הוא אף פעם לא שמר שבת, אף פעם לא, אבל מה? הוא היה יד אחת עם החרדים יותר מ-10 שנים. דרי וחבריו. הם היו כולם יושבים ביחד, בריתות, בר מצווה, משבחים אחד את השני. ופתאום התהפך עלינו ונהיה צורר היהודים. כשאני אמרתי שביום שהוא ייפטר מן העולם צריכים לעשות מסיבות, הרפי רפש הזה, אומר לי, מה אתה לא רוצה להתנצל? מה להתנצל? בעבוד רשעים רינה.
שהאנשים האלה שונאי התורה נעלמים מן העולם, צריכים לעשות מסיבות. מי אמר את זה? הרב עובדיה. הרב עובדיה לפני 20 ומשהו שנה, זצ"ל, אמר שיוסי ושולי ימותו, צריכים לעשות מסיבות בכל הארץ. וגם התשקורת רעשה וגעשה. נו, ואז מה קרה? זה מנע מהגדולה של הרב עובדיה, להפך. ראית בלוויה שלו, זו לוויה הכי גדולה שהייתה בהיסטוריה של המדינה. אולי בכלל של עם ישראל בכלל. אז ממילא, אנחנו צריכים לעשות את האמת. איך אומר הרמב״ם, הלכות תשובה, פרק י' הלכה ב', הרמב״ם אומר, וסוף הטובה לבוא. אנחנו עושים מה שאמת, יבוא הטוב, לא יבוא, כרגע לא בא, אז מה? אז יבוא עוד 10 שנים. הכל בתוכנית חיסכון. הרי רוב האנשים העשירים לא משתמשים אפילו באחוז מהכסף שהם מרוויחים. 99% מזה כל הזמן לחסכונות לעוד 10 שנים, 20 שנה, לבת, לאוניברסיטה, לבן, לזה, לעסק שלו. כבר יש לו תוכניות, לזה אני אתן מיליון, לזה 2 מיליון, לזאתי ככה, זה בן אבא, צריכים לתת לו 3 מיליון, זה בן חריף, מיליון יספיק. הבנת? הוא כבר עושה תוכניות. זאת אומרת, רוב הכסף הוא רק משתמש רק במה שהוא חייב. יש כאלה בכלל חיים ככה בדוחק, ורק שמים הכל בצד. נכון? זה ככה זה. עד שבא איזה אחד מיידוף, מנקה את כולם. פעם בכמה זמן השם שולח איזה מנקה, עושה עבודה יסודית לפני פסח, מנקה את הכל. בכל אופן, אז הנקודה היא, אז הרמב״ם אומר, יבוא, יבוא. לא יבוא, זה בתוכנית חיסכון. זה יבוא עוד כמה שנים. בסופו של דבר זה יבוא. ושזה בא, זה לפעמים מתוק מדבש. והעיתוי, זה מה שאנחנו אומרים בברכת המזון, או באשרי יושבי ביתך, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. הדגש הוא בעיתו, כי נותן להם את אוכלם זה לכולם, ליתושים, לפילים, לגויים, לנאצים אפילו. כולם מקבלים את אוכלם. אבל הדגש הוא על ביתו. כי לפעמים מקבל 2 קילו בשר, ואין לך מה לעשות בזה, בזמנם לא היה מקררים. אין לך עכשיו מה לעשות את זה, אתה צריך לחפש אנשים, בוא נה, מי רוצה לבוא לאכול? אנשים זרים, לקחו את זה. עכשיו יש לך 2 קילו בשר, ועוד שבוע שתצטרך לחג, אין לך אפילו גרם בשר. אז כל העניין שזה יבוא ביתו. לא פעם החודש אחד אתה מלא בכסף, אחרי זה 3 חודשים אין כלום. תראו, דרך האדם, אדם רוצה תמיד שתהיה לו הכנסה קבועה. והקדוש ברוך הוא שונא את המושג הזה של הכנסה קבועה. השם עושה הכל שההכנסה לא תהיה קבועה. למה? כי אם ההכנסה קבועה אין ביטחון, אין אמונה, אין ניסיונות. דוגמה, אדם יש לו פנסיה, איזה נכה צהל, וזה נכנס לו קבוע כל חודש, אז אין לו דאגות. הוא יודע, נכנס לו 10,000 שקל כל חודש לכל החיים, ממשלה, אין מה לדאוג, או שחי מהריבית של הכסף, הכסף נעול באיזה תוכנית חיסכון. אז זה, אדם כזה בדרך כלל לא יגיע למדרגות באמונה, כי פתו בסלו. מי זועק להשם בשעת משבר? אחד שעכשיו כבר חודשיים לא נכנס לו דולר והחשבונות מצטברים, הוא לא יודע מה יהיה, ופתאום הישוע מגיע. השנייה האחרונה. כנגד כל הסיכויים. ואני ראיתי את זה בחוש. בכל פעם שאדם מנסה לסדר לעצמו הכנסה קבועה, אני אשקיע פה, אני מפה יעשה $1,000, מפה 2,000, מפה יהיה לי, זה יכסה לי את כל ההוצאות, בום, איזה אחד גונף את הכסף ונעלם. ועוד פעם מנסים להתחיל, ועוד פעם, ועוד... כאילו השם אומר לך, אל תעשה ככה. דרך אגב, יש דבר שהרבה עושים אותו. אתם ברוך השם מבריחים, אז אתם לא מבינים כל כך על מה אני מדבר. אבל בעולם של האנשי עסקים, יש מושג שכסף עומד זה הפסד. אם הכסף שלך עומד, אז הוא לא מרוויח כלום. אז צריכים להשקיע אותו. אז במה משקיעים? או נדלן, או יעלומים. או בורסה, אלא ההשקעות של העשירים, ביטקוין, כל מיני דברים. אז האדם לא אוהב שהכסף שלו ישכב בחשבון, הוא לא מרוויח שום ריבית. שים $1,000,000, בעוד שנה תבוא, נהיה מיליון ועוד $2,000. לא גדל כלום, אבל אם תקנה, תמכור, תקנה, תמכור, יכול להיות שיגיע ל3 מיליון. אז עכשיו מה הנקודה? אז בן אדם, כל כסף שמגיע לו, מיד הוא רץ להשקיע אותו. הוא מחשב את הימים, כי כל יום זה עוד $100 ריבית, עוד $200 שהוא מרוויח. חבל, אם הכסף עומד בחשבון הזה, בבנק ההון נותנים לי פי 3.
מיד עושה העברה, הולך רץ לבנק, משקיע שם, רושם צ'ק, כל הזמן מעביר מחשבונות, לפי מה שהבנק מציע. זה אדם חכם, או זה קטן אמונה? קטן אמונה. זה השתדלות מיותרת. הוא כל הזמן עסוק בעוד 100 דולר, עוד 500, עוד 300 וזה, בסוף השם בעסקה אחת לוקח לו את הכל. כי הרי בסופו של דבר, מה שאתה צריך להרוויח השנה כבר נכתב. מה אתה הורג את עצמך? והרבה פעמים אנשים השקיעו את כל הכסף שלהם, בגלל שהם לא רצו שישאר כסף עומד באיזה קופסה או מתחת לבלטה, ובסוף הבנק פשט רגל והלך כל הכסף. זה קרה לאנשים. ואז מה שהם רצו להשקיע כדי הם לא רצו להפסיד ריביות, בסופו של דבר זה היה בוחרם. במילים אחרות, רבותיי, כל זה כתוב בפרשה של המן. שהקדוש ברוך הוא אמר, אל תשימו מן למחר. תאכלו, תהנו, מה שאני נותן לכם, תהנו עכשיו. כל מה שאתם צריכים, תאכלו עכשיו. לא, אל תשאירו חיסכון. אבל כאלה היו קטני אמונה. חסכו מן למחר. ומה קרה? וירום, תולעים ויבש. למה כתוב וירום תולעים ויבש? היה צריך להיות כתוב ויבש וירום תולעים. מה בא קודם? קודם כל יש סירחון ואחרי זה מגיעים התולעים, או קודם כל יש תולעים ואחרי זה בא הסירחון? אז מה, יש טעות בתורה? מה אתם אומרים? מה, התורה לא ידעה מה קורה? התורה תמיד צודקת. מי הם הגאונים הגדולים? זה אנחנו. האפיקורסים, דרך אגב, האפיקורסים חגגו על הפסוק הזה במשך מאות שנים. אפילו הם באו לאימותים עם גדולי הראשונים, ואפילו גדולי הראשונים לא ידעו מה לענות. אנשים מגדולי הדור של אותם שנים לא ידעו מה לענות על זה. עד שהמציאו את המיקרוסקופ. אחרי שהמציאו את המיקרוסקופ, עכשיו אתה קונה דג, טרי, טרי, הרגע שחטת אותו. ניקית את הבפנים, פתחת את הדג, רחצת אותו, אתה שם אותו עכשיו ככה על השיש, תבוא עם מיקרוסקופ, תסתכל עליו, תראה תולעים מיקרוסקופיים זוחלים עליו בפנים, דוחפים ומחוררים את הדג, זה האוכל שלהם. קטנים, אי אפשר לראות אותם. צריך מיקרוסקופ שמגדיל פי אלף. רק מה, בעוד שלושה ימים, תראה אותם גם בלי מיקרוסקופ. אחרי שהם יאכלו, יאכלו, יאכלו ויגדלו, אז אתה כבר תראה אותם. זאת אומרת, התורה אומרת, וירום תולעים ויבש. הסירחון, אחרי שהוא מגיע, זה כבר יומיים אחרי שהתולעים כבר שם, שלושה ימים אחרי. רק אתה לא רואה אותם, אבל השם רואה אותם. השם יודע את הסדר. מי מביא את הסירחון? התולעים. לא הסירחון מביא תולעים, כמו שכולם חושבים. התולעים מביאים את הסירחון, כמו שעכבר שימות, יסריח את כל השכונה. גם חז"ל ידעו את זה. חז"ל אומרים, תלמיד חכם, שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. נבלה זה עכבר מת, חתול מת, כלב מת. לא צריך לספר לכם איזה ריח הם מפיצים. עכשיו תגידו, לא נראה לכם קצת מוגזם? נגיד שעכשיו היה איזה רב חשוב וזה, והתברר שהוא, יש לו מידות לא טובות. גפתן, קנאי, צער עין, כעסן, כל המידות הרעות יש בו. חסר כאלה? יש. ואיזה אחד אחר אמר, זה תתרחקו ממנו, זה עכבר מת בשוק יותר טוב ממנו. זה נשמע קצת יותר מדי קיצוני, לא? מה, עכשיו חז"ל רוצים ככה לדבר על... אתם יודעים מה זה תלמיד חכם לפני 2,000 שנה? אתם מבינים מה זה? מה זה תלמיד חכם בלשון חז"ל? זאת אומרת, גדולי הדור שלנו לא בטוח שעומדים בקריטריונים האלה בכלל. דוגמה, אם היה היום, אם כך כל גדול דור שאתה רוצה היום, כל ראש ישיבה, כל דיין, שינסה להתקבל לישיבה של רבי עקיבא, אז לפני 2,000 שנה, היה מתקבל? מה פתאום? על הגאון מווילנה, שהיה גדול הגאונים, שלא היה צריכים להגיד שם, לא היה צריך להגיד רבי אליהו הגאון, היו אומרים הגאון, הגאון, האשכנזים, הגאון, כולם כבר ידעו על מי מדובר, אבל היה בזמנו עוד מאות גאונים, כמה גאונים היו באירופה בזמן הגאון מווילנה? הרמח"ל היה גם, היו המון גאונים, אבל שאמרו הגאון, אף אחד לא שאל איזה גאון.
היום אם יגידו הגאון, מיד כולנו נגיד, על איזה גאון אתה מדבר? אבל כשאמרו הגאון, ידעו כולם מדובר על הגאון מווילנה. אז שאלו את רב חיים מוולוז'ין, אם הגאון מווילנה היה חי בזמן התנאים, האם הוא היה נחשב למשהו? מה זה הגאון מווילנה? זה לא נתפס. תקרא עליו דברים, אתה לא תאמין שזה בן אדם בכלל, זה מדרגות של מלאכים. גיל 9 כבר מלאך, מתחנן אליו, למד אותו את כל הסודות, יכול כבר לברוא גולם עוד לפני הבר מצווה שלו, כתב את כל התורה ברוורס, 304,805 אותיות ברוורס, מספר הטלפון אנחנו לא זוכרים ברוורס, שלנו. תגיד מהר את המספר הטלפון שלך מהסוף להתחלה, תראה אתה מתבלבל. אתם יודעים מה זה את כל התורה ברוור? זה מוח שלא נתפס. ושואלים את התלמיד שלו, שהגאון מווילנה היה עטר את ראשו, אהוב נפשו, מי לנו יותר מ... זה התלמיד המובהק שלו. אז ודאי שהוא לא יוציא חס וחליל על אז, על רבו, שהוא היה מוכן למות לפני שיגיד מילה נגדו, כן? שאלו אותו, האם הגאון היה נחשב משהו בזמן התנאים? אומר, חס ושלום, לא היה נחשב לכלום. אבל אולי, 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 כמה פעמים אמר, אולי, אולי, אולי היה זוכה להתקבל לישיבה של הרמב"ן. שזה 500 שנה קודם. אז תאר לך מי היה הרמב"ן, ותאר לך מי היה רש"י, ותאר לך מי היו הגאונים, ומי היו הסבוראים, והאמוראים, והתנאים, והנביאים. תאר לך עכשיו כמה ירידת הדורות כבר עברנו. תאר לך בעצמך כזה דבר. אתם יודעים, אני פעם הוזמנתי לשבתון באפסטייט ניו יורק. בקירוב רחוקים. בערך שעתיים צפונה ממנהטן, מי שמכיר את ניו יורק. בערים שם היה איזה מלון של איזה דתי, הומורק קראו לו, הומורק הוטל. אז בשבת הביאו אחד שיקרא בתורה. מה נעשה שזה שבא לקרוא בתורה, אפילו עיתון לא יודע לקרוא. התחיל לקרוא מסכן, אני מרחם על אלה שמתחילים כל מילה שנייה לטעות, ממש אני מתבייש בשבילם. כואב לי עליהם, אני לא כועס עליהם, יש כאלה מקפידים, כועסים, זה, אני הפוך, אני כל כך צר לי עליו. במיוחד אם זה בית כנסת תימני, וידוי הריגה עושים לו. טעות, הוא יקרא איזה מילה מלאל במקום מלרע, וואו, סעדיה ומורי ואיחיה, לא יודע איך הוא מסכים לבוא שבת הבא. בגלל דרך אגב, התימנים שמרו הכי הרבה על הדקדוק ועל הכללים. גם הספר תורה שלהם נשמר לפי המסורה. למה? כי הם קפדנים. אז מה קרה? אז באתי לשם, והוא קרא על יד כהן מלא טעויות. מה נעשה? אמרו לוי, לוי, לוי. לא היה ממשתתפי הסמינר לוי. אבל מי כן היה? היה איזה חלבי, בן 70, שבא עם אשתו לסוף שבוע. הוא בא באופן פרטי, בלי קשר לסמינר, הוא במלון עכשיו. אז הוא מצטרף לתפילה אצלנו. אמרו לוי, אז החלבי הזה קם, אמר אני לוי. אז הוא בא, לקח את היד, קרא כמובן, בלי שום טעות, בלי הכנה, בלי כלום. ידע גם את כל הטעמים בעל פה, לא צריך לסמן לו. ראו ככה, טעמו, כי טוב הלוי. אמרו לו, תמשיך, ימשיך כבודו. ימשיך כבודו. בקיצור, הוא קרא, חזק וברוך, קרא את כל הפרשה, כמובן, בלי אף טעות, ועכשיו קוראים לאיזה אחד למפטיר. עכשיו המפטיר צריך לקרוא את ההפטרה, עם נקודות. עלה איזה אחד, מתחיל לקרוא, כמובן, טעות ועוד טעות. עומד ככה, חלבי הזה, עם היד ככה על הדוכן, מסתכל על החלונות, בכיוון הדשא. הוא באחריו בכלל, עם הספר הפטרות. החלבי הזה עמד ככה עם היד, והתחיל להגיד את כל ההפטרה בעל פה. בלי חומש. והוא אומר, והוא חוזר אחריו. וזה איך שנקרא by the way, בלי הכנה. כלומר, מן הסתם הוא יודע את כל החומש בעל פה, ואת כל ההפטרות בעל פה. זה היה הגרסא דינקותא שלהם בסוריה. מה היה להם? משחקים, אקסבוקס, כל השטויות האלה, טלפונים, עניינים, כדורגל, לא היה כלום. אז תראו בזה ירידת הדורות. כמה כאלה יש היום שיודעים את כל החומש בעל פה, או את כל ההפטרות?
וזה ככה היה אני by the way, אתם יודעים, בלי שום מחנה. זה לא שעכשיו הוא ישב כל הלילה וחזר 100 פעמים כדי לזכור את ההפטרה בעל פה. זה כבר היה גרסה די אנקוטה. אמר הכל, את כל ההפטרה אמר. זה בעיניי ראיתי. בקיצור רבותיי, בואו נתקדם. יש גמרא ידועה שבבית המקדש היו 10 ניסים, יום יום. ראו את הניסים האלה יום יום. בשר לא הסריח, אף פעם אישה לא הפילה, לא היו זבובים שם, כל מיני ניסים היו. ואחד הניסים היה בחוץ. כל הניסים, 9 ניסים היו בתוך בית המקדש. רק מי שבפנים רואה אותם. נגיד יורד גשם ועצה מערכה נשארים דלוקים. למרות גשם שוטף, נשאר, האש לא נחמת. רואים שיש פה התערבות ניסית, כנגד חוקי הטבע. אבל הנס שכולם ראו מרחוק, זה האשן שעולה כמו קו של לייזר. עכשיו באים רוחות, לפעמים יש רוחות בירושלים, רוחות מעיפות אותך. באים רוחות עכשיו, הכל אף, חולות, דברים, מה לא אף, זבל, כל מה שיש אף. והעשן עולה ככה כמו קו ישר. זה מאוד מעניין. הנס הזה גרם לגויים לשקשק, למלכים. יש לזה פרק בתהילים. מה כתוב בתהילים ממחת? מפסוק עד חת, מדובר על הנס הזה. כי הנה המלאכים נועדו, עברו יחדיו, הם מראו, כן תמהו, נבהלו, נחפזו, נכנסו ללחץ. רעדה חזתם שם, חיל כיולדה. כמו אישה שעומדת ללדת, היא בלחץ גדול עכשיו. חיל זה פחד, רעדה, כן? ברוח קדים תשבר אוניות תרשיש. זאת אומרת, הרוח הזאת יכולה אוניות לפרק בלב ים. אונייה של 50 מטר אורך מתפרקת מהרוח, והעשן כמנהגו עולה זקוף וזקור. זה מאוד דומה למה שחז"ל אומרים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. מה זה אז ישיר? אומרים חז"ל, יוד שיר. ישיר, יוד שיר. אל תקרא ישיר, אלא יוד שיר. כמה שירים יש בתנ"ך, מבריאת העולם ועד סופו? 10 שירים. 9 מהם כבר היו. משה, סיסרא, כל אלה. מרים, דוד המלך. ויש עוד שיר אחד שצפון לעתיד לבוא. זה מה שאנחנו אומרים בתהילים, מזמור. שירו להשם שיר חדש. כל השירות שהיו עד עכשיו הם בלשון נקבה. שירה חדשה, שירה יפה, כל מה שאתה רוצה להגיד, שירה. אבל פתאום זה הופך ללשון זכר. שירו להשם, מה זה? שיר חדש, לא שירה חדשה. למה? כי כל השירים היו כבר לפני ביאת משיח. והשיר הזה זה השיר האחרון שאנחנו נשיר. אז הרננו, איך אנחנו אומרים? אז אימה לשחוק פינו, ולשוננו רינה. רינה זה שירים שמרננים, כן? רננות. מתי זה יהיה? אחרי הגאולה. אחרי שימחקו כל שונאי ישראל, כל האנטישמים פה במדינה, כל היועצים למיניהם, כל הערב רב שעובדים פה ברחובות וזועקים וזועמים על התורה ועל לומדיה, אחרי שהקדוש ברוך הוא ימחק אותם במהרה בימינו מכל העולם, אז נוכל סוף סוף להשתחרר פעם ראשונה בהיסטוריה ממה שהיה עלינו, הגלות הזאת שהייתה עלינו עד היום. למה? יש כאלה אנשים חושבים שגלות זה רק אצל מישהו שחי בחוץ לארץ. להפך, הגלות הכי קשה זה פה. הכי קשה זה פה. בניו יורק אין שום מגבלה ללמוד תורה. שום דבר. אף גוי לא יתנכל עליך בגלל שפתחת הישיבה. ואם כבר בנית בית כנסת, אף ראש עיר גוי לא יעיז לעולם להוריד בית כנסת. גם לא מסגד.
אבל הוא לא יהיה לו אומץ, לגוי לא יהיה לו אומץ, לגוי האיטלקי או האירי או הגרמני או האמריקאי, לא יהיה לו אומץ לפגוע בדת, כי באמריקה, למרות שזו מדינה של רשעים גדולים, אבל כשמגיע לדת, הם סותמים את הפה. ופה, כל האנרגיה והמהות והקיום שלהם, זה אך ורק למגר את הדת. בעבור זה הם חיים. בעבור זה הם חיים. זה כל נושא השיחה שלהם. הכל, רק על זה הם מדברים. ומילא, אתה רואה גם שהם כל הזמן מתקסים עצה איך להצר יותר ויותר לחרדים. ואיך למנוע מהם, ואיך לצער אותם, ואיך, אם צריך גם לשחוט אותם, גם אדרבה. אני פעם נסעתי לגולן לפני הרבה שנים. המצב אז היה פחות שנאה מהיום. היום זה פי 100 יותר גרוע. אז, יותר מ-10 שנים זה היה, ראיתי בעליות לרמת הגולן שלט ענק, חרדים תחזרו לתאי הגזים. שלט ענק, מישהו תלה שם. אז זה לא איזה חידוש. לא יודע אם ראיתם לפני איזה שנה ומשהו, שאיזה אחד רבה, איזה חרדים, שני חסידים, באו לקנות איזה אדמה, והחילוני התחיל לצעוק ולקלל אותם, כמו נאצי, ראיתם את זה? ראית את הסרטון הזה? שאי אפשר להאמין כזה דבר. זה אם היה קורה באמריקה כזה דבר, וואו, לא היו מפסיקים לדבר על זה, על אנטישמיות כזו. רק בגלל שחרדים רצו לקנות איזה אדמה עם בית ואיזה שכונה שם, מה הוא עשה, איזה כללות, ואיך הוא מקלל את הסוכן נדלן, איך אתה מעיז להביא כאלה אנשים לפה. זה לא יומה. שאם היו מביאים לו מחבל מהחמאס, מילה אולי היה אומר. כפחה לה כאחמד. אני הצבעתי מרץ. אנחנו חברים, נכון? האידיאולוגיה שלנו. אני מוכן למות בשבילך, אחמד. אתה יודע מה הבעיה? יש פה טייסי קרב, מפקדי טייסות, שאוהבים את הפלסטינאים ושונאים חרדים. עכשיו אני שואל אתכם, בשעת מלחמה אפשר לסמוך עליהם שיורידו על המחבלים פצצות? הם העריצים שלהם. הם לוחמי חופש. למה הם כאלה? כי הם לא מאמינים בתורה, והם לא מאמינים בהיסטוריה היהודית, ולא מאמינים בתנ"ך. ולא אכפת להם שהיה דוד המלך ושלמה המלך וכל גדולי ישראל כבר חיו פה והיו פה בית המקדש. לא מעניין אותם, הם לא מכירים בזה בכלל. הם מסתכלים רק מבחינה אזרחית. מי היה כאן לפני שבאנו? הערבים. אמנם הכל היה ביצות וזה. אנחנו באנו, עשינו פה מדינה. אז אנחנו הכובשים. ככה הם חינכו אותם. אם היה להם יהדות ותורה, אפילו הערבים הרבה מהם מודים. אתם תמיד הייתם פה. יש לי מלא סרטונים ששלחו לי עם השנים, שכל מיני שכים מדברים. אומרים, מה זה? איזה עם כובש? מה כובש? בקוראן כתוב שאללה לקח אותם ממצרים והביא אותם לארץ. מי שאוהב את אללה ואת מוחמד ואת הקוראן, צריך להבין שהארץ שייכת ליהודים. מאז ומעולם הם היו שם. מי זה דאוד? מי זה סלמן? שאול, דוד. מי אלה כל אלה שאנחנו לומדים עליהם במסגד? מי הם היו? יש כאלה. הם אומרים שהם היו מוסלמים. זה הנוכלים שביניהם. המלומדים האמיתיים לא ככה. הם אומרים את זה, הם אומרים שהקוראן... עולם שהכל נהיה בדבר. גם יאיר לפיד אמר שיום כיפור זה לא בתורה. שביאמה? יאיר לפיד, לא שמעת לפני כמה חודשים? אמר יום כיפור זה החמרה, זה לא בתורה. זה היה שבוע לפני שאני הראש ממשלה. הרב, הוא אמר שבכיפור הלכו עם תפילין. אפילו לא יודע שבכיפור. הוא דיבר, כן. התפילין גם ראיתי את הסרטון. הורידו תפילין. רבותיי, אני מוכן לעשות איתכם ניסיון. תביאו לי את כל חברי הכנסת מהשמאל. גם מהימין, אבל זה בסוגריים מסוגרות. אבל בואו נתמקד רגע לשמאל. תביאו לי את כולם. אני מוכיח לכם שאחד מהם לא יודע לקרוא עברית. אחד. לא ליברמן, לא לפיד, לא כל אלה שהיו בממשלה הקודמת. אפילו לא גדעון סער, שר המשפטים לשעבר. לא יודעים לקרוא עברית. איך אני איתכם? אני שם כל סכום שבעולם, אני מתערב איתכם. תן להם לקרוא את הדף הראשון ברמב״ם, תראה כמה טעויות הם קוראים. הם לא יודעים איפה יש נקודה, פסיק, חצי מהמילים הם לא מבינים. ומה הראיה? אשתו של הרב אורי זוהר, צדיק יסוד עולם, בעל תשובה של הדור. שהוא חזר בתשובה, היא הייתה אקדמאית שמאלנית, מהשומר הצעיר. והיא עודתה, הרי שנתיים היא לא רצתה לשתף פעולה.
הייתה מאוד אנטידת, איך שחינכו אותם בשומר הצעיר. ואז הרב אמר, הרב אורי זוהר אמר, טוב, אני לא יכול ככה לחיות, אני לא יכול לאכול בבית, לא יכול כלום, אשתי לא הולכת למיק, ואיזה מין חיים אלה, מה? נשוי, מה עוזר לי? אמרו לו, תשמע, לא כל כך מהר מפרקים בית, צריכים להשתדל מאוד לא לפרק. בסוף מה אמרו לו? איזה רב חכם אמר לו, אתה יודע מה, אתה אומר שהיא כזו אינטליגנטית ואקדמית, שים ספר של רמב״ם, ספר המדע, תשאיר אותו בשולחן בסלון, ותלך. ואז מה? אם מתוך הסקרנות, הרי החילונים כולם שמעו על רמב״ם. החילונים כולם שמעו על הרמב״ם. לא בזכות שהיה רמב״ם, בגלל שיש בית חולים רמב״ם. ורחוב רמב״ם ובית ספר רמב״ם. אז כדרך אגב הם שאלו, תגיד, אבא, מי זה היה רמב״ם? לא יודע, היה איזה רופא בבלינסון. אז זה כמו שהם אומרים שבלג בעומר מדליקים מדורות בגלל מרד בר כוכבה. שבמרד בר כוכבה רצו להציס את העם שהצטרפו למרד, אז הדליקו מדורות. סתם שטויות. אין שום קשר בין בר כוכבה ללג בעומר. אז בכל אופן, אז השאיר את הרמב״ם שם, והיא עכשיו היא מספרת. היא אומרת, אני רואה הספר של הרמב״ם מונח על השולחן, ואני פותחת, ואני מתחילה לקרוא דף ראשון, ואני קולטת שחצי ממה שכתוב שלה, אני לא מבינה. אמרתי, מה זה, כזו שפה קשה? איך זה שאני לא מבינה? והיא דוקטורית כבר, אתה יודע, תואר ראשון, שני, מאוד משכילה, לא כמו הפלגמטים של היום. זה מפיונר, זה סוטה, זה, דחפו אותם לכנסת. כל המצוריים. זו, היא הייתה אישה על רמה, אני זכיתי לראות אותה פעם אחת, הייתי בבית שלו, ראיתי מי זאת, שרואים עליה שהיא חכמה מאוד. ואז היא הבינה שאם אני לא מבינה חצי מפה שכתוב פה, כנראה שיש שם הרבה יותר מה שחשבתי. והתחילה להתעניין. אז אם היא לא ידעה לקרוא, אז מי אלה הליצנים של היום יודעים לקרוא? אני היה לי דוקטור כזה. הוא מאוד התעצבן שאמרתי שהם לא יודעים אפילו לקרוא ויש להם נאומים נגד התורה. אז הוא התחיל למרות בדרשה. אמרתי לו, תשמע, אל תיתן לי לבייש אותך, לא נעים. אני יכול עכשיו להוכיח לך שלקרוא אתה לא יודע. אתה מדבר איתי עכשיו על הדת, אתה בחיים שלך פעם קראת את התורה, אתה יודע מה זה גמרא בכלל? מה? אני יש לי תואר פה ותואר שם, לא זוכר, כבר נתחיל לדקלם לי כל מיני אוניברסיטאות. דרך אגב, מי יודע מה היא האוניברסיטה הראשונה בעולם? איפה היא הוקמה? אני אתן לכם רמז. לא מזמן שאלו את ראש הפאור, איך זה ש-30 שנה אתה היית בבגץ ולא היה שופט מרוקאי אחד? אז ראש הפאור ענה, מאוד חיפשנו שופט מרוקאי, איזה אחד לתלות אותו על הקיר, שנוכל להגיד, הנה, אנחנו לא גזענים, אבל לא מצאנו. מה, יש מרוקאי יכול להיות שופט? מה, הגזמת? מקרה הכי טוב שיגיד תודה שנותנים לו להגיש לנו את האוכל, מה? ככה הם חושבים. אז אמרו לו, מה, כל השנים האלה לא היה שום משפטן ספרדי לשים? תראו מה זה, איזה מצב מגוחך הגענו. קיצור, האוניברסיטה הראשונה היא במרוקו. לפני יותר מ-1,000 שנה. יש אוניברסיטאות 800 שנה, קיימברידג', סטנפורד, הרווארד, כל אלה, מאות שנים. מאות שנים. היוונים אמנם כבר לפני 2,000 שנה היה להם כמו טכניונים כאלה, שלומדים שם גיאומטריה והנדסה, שמתקבצים שם החכמים של היוונים ודנים בעניינים. אז זה לא היה אוניברסיטה רשמית. דרך אגב, יש אוניברסיטאות שיש להם בחשבון יותר כסף ממדינות שלמות. למה? מי יודע למה? קודם כל הם קוראים בשכר לימוד. מינימום 40,000 דולר לשנה, כפול אלפים של סטודנטים כל שנה, מאות שנים, אז תעשו את החשבון. גם הם מקבלים מאות מיליוני דולרים מלגות מהממשלות. הם פטורים ממס, וכל יהודי שמאלני שמת, למי מוריש את הכסף שלו? להם. 100 מיליון, 120 מיליון, 80 מיליון, 20 מיליון. כל הירושות הם מקבלים. אז תארו לכם כמה כסף יש להם, מהאוניברסיטאות האלה.
זה המציאות. וכמה יש בקופות של הישיבות? בדרך כלל 8 חודשים מינוס. יש מלמדים שכבר 8 חודשים לא קיבלו משכורת. בסדר, אז אתם, אנחנו רואים פה את יד השם, זה ברור הרי. משלם לרשע אל פניו לעבידו, זה ברור. ומי שצדיק, הקדוש ברוך הוא דוחה לו את השכר. טוב, בואו נתקדם. אז הנס הזה שהוא הפחיד מאוד, הפחיד מאוד את המלאכים. אותו דבר זה דומה לשיר הזה שאמרתי, אז ישיר משה, יהוד שיר, שהשיר האחרון יהיה אחרי שהקדוש ברוך הוא ינקה את כל העולם מהרשעים, כמו שהזוהר כותב. זה מה שאנחנו אומרים כל יום בעלינו שבח, לתקן עולם במלכות שדי. זאת אומרת שהעולם יהיה מנוקה, מנוקה, מתוקן, גמרנו. רק דבר אחד יישאר מקולקל בעולם, מי יודע מה הוא? אחרי תחיית המתים, אחרי כל התיקון, דבר אחד יישאר. מי יודע מה הוא? אתה לא, לא אתה. מי? אה? ונחש עפר לחמו. ככה הנביא מסיים את הנבואה שלו על אחרית הימים, על ביאת משיח. וגר זאב עם כבש, והכל יהיה אידיליה מושלמת, אבל דבר אחד לא יתבטל. נחש עדיין מה שאוכל, טעם של אפר. זה דרך אגב למי שלא יודע, באגדה כתוב ימי שנותינו, איך כתוב שם? כתוב יציאת מצרים, כל ימי חייך, ימי חייך בימים, כל ימי חייך הלילות, וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך לרבות ימות משיח. עכשיו, יש פה מחלוקת בין רבי אלעזר לחכמים שם, כי מדומני זה רבי אלעזר. מה המחלוקת? דבר מאוד מעניין. הוא אומר, למה כתוב בלשון ריבוי כל ימי חייך? בשביל מה צריך כל? ימי חייך, מבינים, כל היום, מה זה יום? 24 שעות, ימרה. כל זה בא לרבות משהו. על מה מדובר שם? על מצוות ציצית. הרי מצוות ציצית היא לא בלילה, נכון? אנחנו עכשיו בקריאת שמע, בפרשייה השלישית, מדברים על יציאת מצרים, נכון? אז אמר בן זומה, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומה, ימי חי... כן, טוב, הבנו את העניין. אז עכשיו, מה זאת אומרת? מה, עד זמנו לא אמרו בקריאת שמע, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים? לא אמרו את זה? את הקטע השלישי? לא אמרו. עד שבא החכם, אמר, למה אנחנו לא מדברים על יציאת מצרים בלילות, רק בבוקר? צריך להגיד גם בלילות. אמרו לו, כי מדובר פה על פרשייה ציצית. הוריתם אותו. זה לא זמן ציצית בלילה. מה עכשיו נגיד את זה בלילה? אומר, עזוב את הציצית, יש לך פה, אבל זה יצא, אני השם לוקחם, השם הוצאתי אתכם ארץ מצרים. צריכים להגיד את זה גם בלילות. מאיפה אני יודע? מזה שכתוב, כל ימי חייך, ימי חייך, כל ימי חייך, לרבות את הלילות. עכשיו, החכמים חלקו עליו או לא? חלקו עליו או לא? לא כל מקום שחכמים חולקים על יחיד, זה אומר שהם לא מודים לו. לפעמים זה תוספת או פירוש אחר, אבל אנחנו לא סותרים את דבריך בהכרח. מה הראיה? שהחכמים התחילו להגיד קריאת שמע בלילות, יציאת מצרים. אם הם היו נגד, הם לא היו מסכימים לקבל, לא היה לנו את זה היום. כי הלכה כחכמים, נכון? והיום אתה רואה שכן אומרים יציאת מצרים בלילות, נכון? אז ממילא החכמים לא התנגדו למה שהוא אומר, רק מה, הם פירשו אחרת את הפסוק. השאלה איך הם ידעו את זה, מה זה, דברי נבואה? הם אומרים, כל ימי חייך זה העולם הזה, כל בא לרבות את ימות משיח. אז השאלה מיד שמתבקשת היא, איזה אבא אמינה הייתה שבימות משיח לא נדבר על יציאת מצרים? הרי התורה לא משתנה לעולם. אז למה החכמים צריכים עכשיו ראייה שאחרי שיבוא משיח עדיין נדבר על יציאת מצרים? זה פשיטה, לא? אלא אומרים החכמים, אדם שיש לו מטבע מכסף. מה זה יפה, מבריק, מנקה אותו. משחק בו כל יום, מה זה? מטבע אז כסף, כמה שווה? $50. יום אחד, אבא שלו הביא לו מטבע זהב אנטיקה שווה פי 100. יותר גדול, יותר עבה, יותר מבריק, יותר משהו משובח, מה זה מדהים. זרק את המטבע כסף במגירה, מאותו יום לא נגע בו. רק מתמקד במטבע זהב.
שואלת אותו, אמא, למה אתה לא מסתכל יותר על המטבע שדוד פנחס הביא לך? מה אני אסתכל על זה? מה זה שווה? יש לי עכשיו מטבע פי 100 יותר טוב. אומרים החכמים, אחרי שיבוא המשיח ותהיה גאולה מושלמת, והעולם כבר לא יהיה בו גלויות, ולא שנאה, ולא מוות, ולא ילודה, ולא מחלות, וכולם יגורו בהרמוניה, ולא יהיה יותר מעדנים, יהיה מצויים כאפר, יהיה עולם מושלם. ולא יהיה כופרים, ולא יהיה אף שמאלני, ולא יהיה הפגנות בתל אביב, לא יהיה את כל הזבל הזה בעולם. אז העולם יהיה נפלא. אף אחד לא יהיה בעל מום, לא יהיה עיוורים, לא יהיה חולה נפש, הכל יהיה מושלם. עכשיו שתהיה לנו כזו גאולה, מי בכלל התעניין בגאולה שהייתה ביציאת מצרים? זה הרי לכאורה זה לא מתקרב זה לזה. שם מתו 12 מיליון במכת חושך. שם 40 שנה היה מרידה במשה רבנו עם כל הערב רב. מאז היה לנו 4 גלויות, נחרבו 2 בתי בית מקדש, צרות, ישמעאלים, שמאלנים. הגאולה אף פעם לא הושלמה. זה גאולה חלקית, יציאת מצרים. עכשיו סוף סוף קיבלנו מתנה שווה פי מיליון יותר. מה לי בכלל לדבר על יציאת מצרים? באים החכמים ואומרים, לא, אל תשכח מאיפה באת. אם לא אותו יום לא היית פה גם בגאולה של המשיח. כל ימי חייך בא גם לרבות את ימות משיח. אבל איך הם יודעים שעל זה הפסוק מדבר? למדו את זה מהנחש. שימו לב איזה גאוניות. על הנחש יש 3 כללות בתורה. אחד, שיש שנאה בינו לבין בני האדם, נכון? 2, על גחונך תלך, כשהוא קצץ לו את הרגליים. ו3, אפר תאכל כל ימי חייך. בשתי הכללות האלה, שיש שנאה, איבה בין האדם לנחש, לא כתוב כל ימי חייך. שקצצו לו את הרגליים, לא כתוב כל ימי חייך, על גחונך תלך. אבל בכללה, ואפר תאכל, כתוב כל ימי חייך. ואז הולכים לנביא, והנביא מתאר את כל מה שיהיה בעולם בימות משיח, וחותם את הנבואה שלו במשפט. ונחש, אפר לחמו, שנאמר, ואפר תאכל כל ימי חייך, כל ימי חייך. זאת אומרת, הנביא גילה לנו שפירוש המשפט כל ימי חייך, זה אפילו שהעולם יתוקן, והכל יבוא על מקומו, דבר אחד לא יתוקן, הכללה הזאת של הנחש, כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר, כל ימי חייך. כולם משוכנעים? אבל אני, יש לי קושיה שמפילה את כל החז"ל הזאת. אבל צריכים לחבות את המצלמה, שהכופרים לא יקבלו רעיונות. אולי אני אגיד לכם את זה אחרי הדרשה. אה? אבל אני פוחד שתברחו, חלק כבר ברחו, שאימנתי אותם. טוב, אני אגיד לכם בכל זאת הקושייה. הלימוד נפלא ומתוק מדבש, אבל מה נעשה שאנחנו צריכים לחקור את האמת? גם באדם הראשון כתוב שהאדמה ארורה בעדך, וקוץ ודרדר תצמיח, כל ימי חייך כתוב. אז מה, אחרי שיבוא המשיח עדיין נעבוד בשדה עם קוצים, עם התוריה, הרי כתוב ברמב"ם מעדנים, מצויים כאפר, אין יותר בעיות של פרנסה, אין יותר... הכל מצוי כמה... תרמרים חול זה כמו זהב, יעלומים. אז מה זה עכשיו קוץ ודרדר? הכללה הזאת, בזעת הפך תאכל לחם, ארורה האדמה בעדך, גם שם כתוב כל ימי חייך. ואם הלימוד כל ימי חייך זה לרבות ימות משיח, אז אם ככה זה לא כל כך אידיליה. נצטרך עדיין להיות פה בפקקים כל בוקר ועבוד ובשדה ולנקש עשבים. אז מה יצא לנו מכל זה? מבינים או לא? הבנתם את הקושייה? בטוח שיש לזה תירוץ, כי הרי אם חז"ל ידעו את כל התורה ישר והפוך. גם כשהיו ישנים היית אומר לו, כבוד הרב, מה בראשית כ"ג ג' פסוק ב', תוך כדי שינה היה עונה לך. ידעו את כל התורה, זה ברור. אז ממילא צריכים למצוא לזה תירוץ. אני לא מצאתי עדיין תירוץ, אבל אתם ברוך השם תלמידי חכמים, הנה יהיה לכם פה בבית מדרש חומר למחשבה. כל ימי חיים, אז זה עשו את כל הדיוק. ולפי הדיוק הזה, עד היום אנחנו בונים את העניין הזה שיבוא המשיח, שיגמרו לנו כל הצרות. אבל אם הכללה הזאת שהאדם מתקלל, קוץ ודרדר, אדמה ברורה בעדך, וכתוב שם כל ימי חייך, לא כל כך פשוט. טוב, נתקדם. הרב,
נבואה רעה לא מובטח. לגבי התחה שזה לא התבטל, אבל לגבי האדמה זה כן התבטל. זה נועה. הם אמרו, זה נחל מהם אומר את זה אמת. אז הקדוש ברוך הוא אמר, ככה היא תצמיח קוץ ודרדר, עד שיגיע נועה. אז שמה... אז למה כתוב כל ימי חייך? עכשיו יש הפסק לזה. אז לא היה צריך להיות כתוב כל ימי חייך. אם היה ברור שבתקופת נוח זה יפסיק, אז היה רק עונה, אדמה ארורה בעדך. לא צריך כל ימי, כל ימי חייך, זה מדובר על ימות השיח. לא יכול להפסיק לעולם. חוץ מזה, איפה זה יפסיק? מאז נוח ועד היום, האדמה היא לא ארורה בעדנו. אתה יודע מה, אני רוצה להראות לך משהו מדהים. כל מקום בעולם שאתה מצמיח דשא, אתה יודע, סורקים את הזרעים של הדשא, שמים אדמה חדשה, שבונים בית, מפזרים אדמה טובה, משובחת, מפזרים את כל הזרעים, ואת כל הזרעים, את כל הזרעים מפזרים, ואז גודל דשא, ובהתחלה זה נראה יפה, ואתה בא אחרי חודשיים, שלוש, מה אתה רואה? מלא עשבים, כמו סרטן, כמו צרעת. העשב פה יורד לך סביונים, אתה בא לנסות לתלוש את זה, זה כמו רשת. זה עולה לך חצי מטר לכל הכיוונים. זה ממש כמו סרטן מתפשט. אבל עזוב את הדשא. זה אפילו על החנייה של האוטו. בבית יש חניון דרייבווי, יש סדקים. נכון? עם הזמן נהיה סדקים, פתאום אתה רואה יוצא משם עשבים. אבל עזוב את הדרייבווי. אני יכול להראות לך דבר בבית של אמא שלי, שתחיה, שלא היית מאמין במיליון שנה שיכול להיות כזה דבר. במיליון שנה. בקומה למעלה יש חדר עם יציאה למרפסת ויש דלת מסילה ותקעו שם, אתם יודעים, שירכיבו את הדלת, תקעו על הרצפה מסילה עם ברגים ובמשך השנים אחד הברגים יצא, יש עוד הרבה ברגים, אבל אחד יצא. מה הגודל של... של... מה זה? זה אפילו לא 5 מילימטר, זה לא 0.5 סנטימטר הגודל של הקוטר של ה... אם אני אגיד לך שגדל שם עץ תפוזים, תאמין לי? תאמין לי או לא? בחור הקטן הזה, איך שהוא, מישהו הפיל חרצן של תפוז כנראה, ונכנס בדיוק על המילימטר בתוך החור הזה. אבל איך גדל? זה אבן, אין שם אדמה בכלל. תראה, אי אפשר להוציא אותו. אם עכשיו אתה רוצה לתלוש את העץ הזה, הוא כבר ישריש. אתה צריך קודם כל לשבור את כל המסילה, ולשבור גם מסביב את האבן כדי שהוא יצא. הוא לא יצא, אי אפשר למשוך אותו. אז מה עושים? כל כמה חודשים צריכים לחתוך אותו שם, עם סכין יפנית. הוא כבר הגיע לגודל של איזה 60-70 סנטימטר. אי אפשר לתלוש אותו, הוא תעווה, מה זה יתעווה? תסביר לי אתה, איך הגרגיר הזה נכנס בדיוק בחור שם וגדל על אבן? אם השם רוצה, גם מטאטא יורה. מכיר את המשפט הזה? אם השם רצה, אברהם אבינו זרק חול, מה נהיה? חרבות. חרבות, נח ומשגם זו, מה נהיה? אני, יש לי בספר שלי הראשון, ניסים שקרו איתי, כדי שהקדוש ברוך הוא רצה שאנשים יחזרו בתשובה, הוא עשה ניסים, לעניות דעתי, אני הקטן, אני בדרך כלל לא אוהב להגזים, אני אומר לך בדיוק מה דעתי, ותראה שאם תקרא את זה, תאמין לי. יש שם ניסים שהם לא פחות מאחד למיליארד. שהסיכוי שהם יקרו, לא פחות מאחד למיליארד. אבל לא אחד או שניים, זה עשרות ניסים שקרו במשך השנים. ניסים שאי אפשר להאמין, אי אפשר להאמין, לעולם לא יכול להיות כזה דבר בצירוף מקרים, לעולם, זה לא ייתכן כזה דבר. למשל, שאני 3 שעות מתווכח עם 2 ישראלים עם שערות ככה, כמה זה חמור לגבר שיהיה לו שערות, בבית הישראלי בברוקלין, הם רק הגיעו. היה שם בית שזה נדבן מממן, אתה יכול לגור שם בחינם ולאכול בחינם, בתנאי שאתה מופיע בשיעורי תורה בין 8 ל-10 בערב. זהו. תגור בחינם, לך לעבוד במשך היום, בלילה, שיעורי תורה. למה? 2-3, אתה עולה למונסי לישיבה, 2-3, אתה כבר, איך אומרים, אברך רציני. זה הקו, המסלול. פתאום הופיעו 2 חדשים, אורן ויוסי. אורן, שערות, ליפה. כמו הכדורי ים של הילדים הגדולים האלה, ככה הראש שלו היה. והשני, השערות שלו היה אחורה, ארוך, ככה, אסוף ככה.
ואני רואה ככה, אני ישר הרדאר, יש לי אני רדארים, חלק מהם מאוד רגישים, שאני רואה בלוריות וכל מיני קוקו וקרבולות, ישר הרדאר שלי יוצא אוטומט. 3 שעות קרבות עם השתיים האלה. תבין, הם חילונים גמורים. חלילה שבת, אוכלים את הכל. אבל אני ידעתי, בשולחן ארוך כתוב שרוצים להחזיר מישהו בתשובה, שתי דברים צריכים. מקווה ולגלח את ראשו. למה? קודם כל תסיר ממנו את התאומה של השנים. עכשיו דבר, תכניס דברים חדשים. קודם כל תפגע בתאומה. התקפה ישירה על הסיטרה, כמו היום על הג'יאד. בום! 3 קודקודים מורידים. בעיה שהם פחדנים, מיד מבקשים הפסקת אש. ביבי וחבריו. מה אתה מפסיק? תוריד 7,000. במכה. ותשקוט הארץ 40 שנה. לעזור, הישראלים הם משוגעים. פוחדים שהאירופאים ינבחו. כאילו שהם עוזרים לנו במשהו. הם נגדנו תמיד. מילא היו בעדנו, יש מה להפסיד. אחד שכל יום כלל אותך ומבזה אותך ומנסה להזיק לך. ועכשיו תעשה משהו שיפגע בו. מה יש לפחד? הוא במילא עושה את זה. מילא היה ידיד שלי ואני פוחד להפסיד אותו. אז צריכים פה שיקול דעת. כולם שונאים אותנו, כולל האמריקאים. המפלגה הדמוקרטית זה אירופה לכל דבר. הם שונאי ישראל, הם אנשי מרץ. מרץ שונא ישראל, והם שונא ישראל. אז מה אתה דואג מהם? לא הבנתי. הם עושים איתנו עסקים כי משתלם להם. האמריקאים הם אינטרסנטים. הם רק עושים מה שטוב להם. לא מעניין אותם אלה שהם קורטים איתם בריתות. ראית, חוסני מוברק היה איתם. האחים המוסלמים הורידו אותו מהשלטון. בתוך שעה חוסיין אובמה עשה איתם ברית. תוך שעה מחר אותו. הם לא מעניין אותם אף אחד. אנחנו קנינו מסוקי אפאצ'י. הולכים להפציץ את החמאס, הם לא רוצים למכור לנו פגזים. אז מה, למה קנינו במאות מיליוני דולרים מסוקים? מה נעשה בלי פגזים? זה כמו לקנות 6 בש בלי קוביות. לך עכשיו, אבל 100 דולר, אבל איפה הקוביות? זה בלי קוביות. הבנת? בקיצור רבותיי, אני 3 שעות מזיע שם על השניים האלה, ואיזה קרבות. אתה יודע מה זה לגבר להוריד את הבלורית? מה זה קרבות? בשעה 11 בלילה, נכנס בפתח הדלת, הספר הכי מפורסם בברוקלין, יש לו מספרה שם, כולם מסתפרים אצלו, גיל נחמן, הוא גר בבית שמש היום. עומד בדלת עם מכונת תספורת, מסרק ומספריים. 11 בלילה. הם ב-10 יכלו לקום וללכת. אבל הם רצו לנצח את הוויכוח. אז כבר נהיה 11, 3 שעות ויכוח על השערות. פתאום אני רואה אותו עומד בדלת. אני אומר לו, מה נשמע גילי? מה אתה עושה פה? הוא אומר, שמעתי שאתה נותן פה שיעור, באתי להגיד שלום. אבל למה אתה עם מספריים ומכונת תספורת? אומר, אני אחרי שסוגר את המספרה, הולך לבתים של עשירים שאין להם זמן לבוא ביום למספרה. מספר אותם בבית, זה אחלה השלמת הכנסה. הייתי פה בלוק ליד, אמרו לי שאתה נותן פה שיעור. אני מסתכל על השניים האלה, אני אומר להם, תראה, הקדוש ברוך הוא שלח לכם ב-11 בלילה, את הספר הכי מפורסם בברוקלין עם כלי תספורת. אחרי 3 שעות של ויכוח, לא תסתפרו! מילא היו אברכים, משהו, אז הם מבינים השגחה. 2 חילונים גמורים! מסתכלים אחד על השני, אומר לה, אחי זה לא. לא יכול להיות שזה צמוף מקרים, זה לא יכול להיות, מי לא מסכים. טוב, כנס להסתפר. אם הייתם שומעים איזה צעקות הוא נתן אחרי שהוא הוריד את הליפה. אבל היום שניהם רבנים, גאונים, תלמידי חכמים, והקטע הכי מצחיק זה, תשאל את אבישה איזה קטע היה לנו לפני כמה שנים. איפה זה? קריית מוצקין? קריית מוצקין. קריית מוצקין, בית כנסת 500 איש, מפוצץ מפה לפה, ואני יושב על הבמה, ואני מספר את הנס הזה. ותוך כדי שאני מספר את הנס הזה, אני בכלל שכחתי מהחברה האלה, עברו שנים. אני מסתכל בקהל, רואה אחד עם כובע שחור. איך שירים את הראש, מי זה? הוא עם הליפה. אני אומר להם, רבותיי, אתם לא תאמינו איזה השגחה. זה עם השערות נמצא פה בקהל. אם הוא רוצה שיעלה לבמה, וואלה, קם, עלה לבמה. תראה את זה, יש לך את זה ביוטיוב, אתה יכול לראות את זה. לא יודע, אולי אתה היית אפילו בדרשה הזאת, היית בא על הדרשות בצפון.
עלה לבמה, נתן 25 דקות דבר תורה, אולי 200 מקורות הוא הביא. מכונת עירייה, איזה מוח. ואם חשבת שבזה הנס נגמר, חלפו עוד שנה, שנתיים, הבן שלי בא פה לישיבה בירושלים, הבן סכונים שלי הקטן, בן 16 וחצי, אומר לי, אבא, תגיד, ההוא עם השערות בסיפור המפורסם, קראו לו כך וכך? כן. הבן שלו חבר שלי בחדר, בישיבה. יושנים באותו חדר. עכשיו הסיכוי שיקרה כזה דבר לבד, שהספר יופיע ב-11 בלילה, זה אחד למיליארד בוודאות. ומה עם החתול באוניברסיטה בקריית אונו? אני מוצאי שבת בא לתת דרשה, 11 בלילה, יש משהו ב-11 בלילה קוראים ניסים. מוצאי שבת, הקריה האקדמית בקריית אונו, גם כן מאות אנשים, גם אני יושב על הבמה. אני שואל את הקהל, רבותיי, מישהו כאן יכול להגיד לי למה עדיף להיות בן אדם ולא חתול? אז מתחילים, או חתול ככה, וחתול ככה, ובן אדם ככה. כל אני סותר, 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 ככה, רבע שעה. פתאום, כל ה-500 איש קמו בבעלה. עכשיו, אני לא רואה מה קורה, אני יושב על הבמה. פתאום כולם קמו, וכולם מסתכלים ככה על הרצפה. מה קורה פה? חתול שמן, מפותם, נכנס מהרחוב בין כל הסמטאות, נכנס לעולם. בא, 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 הלאה, הבית יושב לידי על הבמה. מה הסיכוי שקרה כזה דבר? קרה פעם בדרשה שחתול נכנס ובית יושב ליד הדרשן על ה... אחרי רבע שעה שאני אומר להם, אני אומר להם, חתול יש לו ארוחות, אוכל, משמין, טוב לו, אין לו דאגות, אין לו משכנתה, אין לו צער גידול בנים, אין לו שמאלנים, מה? וואלה כבר, הם אמרו, וואלה, תאמין לי, עדיף להיות חתול. ובא החתול, ועיקה בפטיש. רק נסיים רבות. בקיצור, יש, הספר הזה הוא מאוד מחזק. חוץ מההוכחות וכל מה שיש שם, הניסים, אנשים לא מאמינים. זה אבל, התזמון. התזמון, ודאי, הכל בחיים זה תזמון. בקיצור, אומרים המלאכים, המלאכים אומרים, כאשר שמענו כן ראינו בעיר השם צבאות, אם אלו הניסים שאנחנו רואים פה מבחוץ, מי יודע מה יש בפנים. דימינו אלוקים חסדיך בקרב החליך. אנחנו מדמים, הרי אסור להם לעבור את הגדר מעץ. היה גדר מעץ לפני המדרגות, ככה שעד לכאן מותר לגוי להיכנס. אז הם אומרים, דימינו, אנחנו מדמיינים. מה הולך בקרב החליך? אם מבחוץ רואים כזה דבר, וואה, וואה, מה אנחנו מפסידים בפנים? שומעים? זה מאוד דומה לעניין הזה של עשר שירים, שתשע היו גלויים והכל, והעשירי, זה בלשון זכר. למה בלשון זכר, מי יודע? לא מוליד. בדיוק. יש משפיע ומושפע. הזכר הוא המשפיע והנקבה היא המושפעת, קונה אותה וכולי ועושה כל. אז מראה לכל הדורות שהיו לפני ביאת משיח, אנחנו המושפעים. אבל עכשיו שיהיה אחרי הגאולה, גמר, אנחנו כבר לא זקוקים לכלום, יהיה לנו הכל. זה שלמות גמורה. אז אנחנו כבר לא צריכים להיות מושפעים יותר, זהו. עכשיו אנחנו בגדר מקבלים, מקבלים כמו הילד שלך, אתה נותן לו זה ועוד זה והוא צריך את זה וצריך, והאישה היא צריכה את זה והיא צריכה את זה. אבל אחרי הגאולה הסופית, בעזרת השם, הכל יבוא על מקומו בשלום. לפני שנסיים, רבותיי, יש יהודי חשוב מאוד, צדיק באמת, איש, אני קורא לו האיש למשימות מיוחדות. קוראים לו הרב ליאור שמחי. שמעתם עליו? עמדתי בישיבה. יפה מאוד, אז אתה יודע על מי מדובר. למה אני קורא לו האיש למשימות מיוחדות? מהיום שהכרתי את היהודי היקר הזה, כל מישהו שהיה צריך לטפל בו, מישהו לקרב אותו, מישהו להכניס אותו לישיבה, שידור, לא יודע מה. הרב שמחי, לטיפולך. לא עובר שעה, שעתיים, טופל. הוא לא מזניח, הוא יסודי. אני אוהב אותו בגלל שהוא גם איש יקר וצדיק, אבל בעיקר הוא, יש לו השקפה טובה מאוד. לצערי הרב, הרבה חרדים היום יש להם השקפה עקומה ומקולקלת.
זה מאוד מאוד נפוץ. לומדים 20 שנה גמרא ויש להם השקפה של שמאלנים. מה נעשה בלי צהל, מה נעשה בלי זה, בלי עבודה, איך נתפרנס, כל מיני שטויות של חילונים. והם מאמינים בזה גם. וכמובן, בהרבה דברים אחרים, גם שהם לומדים גמרא, יש להם קושיות של כופרים גם. אבל מה נעשה? זה הדור, אין מה לעשות. זה לא במזיד, לפחות בזה נתנחם. אבל הוא, יש לו השקפה נקייה. ממש, סולת נקייה. והוא מדבר חזק וטוב וכובש, ברוך השם. הוא הולך לעשות פה בחריש סדרה לגברים, סדנה זוגיות לגברים. עכשיו הוא, יש לו רבנים מאוד מאוד טובים שם בישיבה, ובכלל, מקושר להרבה תלמידי חכמים רציני. כיוון שהוא אדם יסודי, אז כל מה שהוא עושה, הוא עושה אותו בצורה טובה, לא חפיף, משקיע וזה. ויש לצערנו הרב הרבה היום חרדים שיש להם בעיות בבית. לא יודעים להתנהג לאישה. לא כובשים את זעמם, אין להם הכרת הטוב, הם עצלנים, האישה מתביישת בהם, זה הבעל שלי. יש הרבה בעיות. או לפעמים הוא טוב לאישה, אבל הוא רע לילדים. ולפעמים הוא לא מתחשב בצערה. ולפעמים אפילו שהוא נותן, אבל בסופו של דבר הוא אדם שלא מעריך. כל אדם והפגמים שלו, אין מה לעשות. זה העולם הזה, הוא עולם של תיקונים. בקיצור, הרב שמחי הוא מאוד מומלץ. יש לו גם דיסק על הסדרה הזאת, כדאי מאוד לשמוע את זה. כדאי מאוד להמליץ לכולם, הנה הפלייר שלו, הרב שמחי. והוא יבוא לכאן, אני רואה מרשום כאן מפגש הראשון, יהיה ביום שני, ב' בסיוון, זה 22 למאי למניינם, עוד שבועיים, משהו כזה, ברחוב תנופה ב', תנופה 8 ב', משפחת כהן, שעה 8:30. כדאי מאוד להפיץ את זה לכולם, הפליירים האלה, שיבואו הרבה אנשים, כי כולם כמעט מבלי יוצא מן הכלל, צריכים בית ספר לאיך להיות בני אדם. כולם. אם אתה לא בן אדם, לעולם לא יהיה לך שלום בית. אם אתה כפוי טובה, לא יהיה לך שלום בית. אם אתה קנאי, לא יהיה לך שלום בית. אם אתה גאוותן, לא יהיה לך שלום בית. אם אתה קריזיונר, לא יהיה לך שלום בית. אם אתה עצל, לא יהיה לך שלום בית. בקיצור, יש המון דברים שעושים את השלום בית. הרבה דברים. יש איזה שחקן כדורסל מפורסם, שאני זכיתי ככה לקרב אותו. מצליח מאוד בעולם, וזה ישראלי. והוא כבר היה בפנים, כבר הבאתי לו תפילין, הוא ענק כזה 2 מטר ומשהו, הבאתי לו תפילין ארוכות ככה. והוא כבר מקשיב לדרשות ומתחזק. הבעיה שהוא בדיוק התחתן אז, אשתו מתל אביב, לא יודעת מה זה דת, לא שמע בחיים של הדת. אומר לי עכשיו, מה אני אעשה איתה? מה? אני, כל מה שאני ראיתי זה לקח כמה שנים. אני מקשיב לך כמה שנים. עכשיו היא מתחילה רק. מה אני אעשה עכשיו? אמרתי לו, בפעם הבאה שאתה נוסע איתה במכונית, תשים את הסרט שלי על זוגיות. 45 דקות על זוגיות. הוא שואל אותי, מה, לא עדיף לתת לה הוכחות שהתורה מהשמיים, מה זה שבת, זה? כאילו, גם זה יבוא. אבל תתחיל. קיבלתי איזה 500 טלפונים. אני מקווה שזה לא מקרה חירום. מי זה? שומעים? נשים פועלות. נשים פועלות מן הרגש. ככה הקדוש ברוך הוא עשה אותם. אין מה לעשות, זה כל יצירה שהשם יצר, יש לה את המהות שלה. וממילא, נכון שהשכל שלה עובד, ואתה יכול לדבר לה אל השכל והיא מבינה, אבל בסופו של דבר מה שמשפיע עליה חזק ומהר זה הרגש. לכן, היום יש סטיגמה בציבור שאצל החרדים אישה זה כלום, ונשים הן מקופחות, אתם מכירים את השטויות שלהן. שבמציאות זה בדיוק הפוך, האישה היא בת מלך וצריך לכבד אותה כמו מלכה וכו'. אז ממילא רבותיי, אמרתי לו עכשיו שהיא תשמע בסרט הזה איך בעל צריך להתנהג לאשתו, ייכנס לחשק להתעניין ביהדות. ובדיוק ככה היה. יעבור איזה חודשיים, הבאתי לה איזה 10 ספרים, והתחילה להתקדם, ומקווה, ושבת,
העבירו את הילדים גם, אחר כך נהיה להם ילדים, העבירו אותם לבית ספר דתי. בקיצור, התקדמו. תמיד צריך להתקדם עוד, אבל מה גרם? שברגע שהיא ראתה שבורא עולם קודם כל דואג לנשים, וגם חז"ל דאגו לאישה ועשו לה כתובה, והזכויות שלה קודם להכל, ואיך בעל צריך להתנהג לאישה. הרי אחד בא לבכות לרב בן ציון אבא שאול, שהוא רוצה גט, וראה אותו שוטף, עושה ספונג'ה בבית. והוא בא לבכות שאשתו לא מספיק מנקה, ורואה את גדול הדור עם החליפה, עם המכנסיים שלו עד הברכיים, ושוטף שם את הרצפה וכו'. אמר, אז הרב בן ציון אמר, חכה כמה דקות, אני אתפנה אליך, פתאום הוא נעלם. אז חכם בן ציון חשש שהוא פגע בו, רץ, חיפש אותו ברחובות, מצא אותו. אמר לו, בוא, מה, חס וחלילה, אני מצטער, שלא, אולי היה, אנחנו לא ידעתי שזה כזה דחוף. לא, כבוד הרב, אני כבר מתחרט על מה ש... למה באת? תגיד את האמת. רציתי שצייר לי גט. אז מה השתנה? אני בא לפקוד שאשתי לא 100% מנקה, ראיתי את כבודו ככה שוטף את הרצפה, התביישתי אפילו לדבר על זה. אתם מבינים? יש הרבה דוגמאות כאלה. פעם היה איזה רב אחד שגם אחד רצה לגט, אמר תבוא מחר באחד נסדר גט. הוא אמר לאשתו שהוא מגיע ב-12 תשחית הבית לגן חיות. שוקו על הקירות, לכלוך, פח זבל נפל, הכל, בלגן גדול כל הבית. ספות, קריות על הרצפה, שולחן הפוך, הכל. מה קרה? תעשי. הוא בא, הוא יכל ללכת מרוב לכלוך על הרצפה וזה. אומר לו, טוב, אתה מוכן, אני עוד מעט קורא לסופר, יבוא לכתוב את הגט. אומר לו, כבוד הרב, אולי ניתן לזה עוד הזדמנות. הוא בא לפקוד שהבית שלו לא נקי. מה אכפת לך? הבית נקי, לא נקי. יש אחד אומר לי, אני רוצה להתגרש. למה? אני מגיע בערב הביתה, לא תמיד יש ארוחה חמה על השולחן. חשבתי, זה שייח' סעודי. אמרתי לו, נו, אז מה קרה? אז תיקח ביגלה עם חומוס, תאכל עם איזה גזר, מלפפון, תסבע ותלך לישון. מה קרה? מה? אצלי בחיים לא קרה כזה דבר שאבא שלי בא הביתה ולא הייתה ארוחה חמה על השולחן. אני יכול לתת לכם נחש מאיזה עדה הוא. בשרית. אז אמרתי לאישה, תראי, אם הוא מקפיד, אולי תעשי קצת מאמץ. היא אומרת, מה אני אעשה, כבוד הרב? אני רק גומרת לעבוד ב-5. לא ידעתי שהיא עוד עובדת מחוץ לבית. אני רק מסיימת לעבוד ב-5, עד שאני אלך לסופרמרקט, עד שאני קונה, עד שאני מגיעה, עד שאני חותכת, שוטפת, מבשלת. לפעמים אני לא מספיקה. לא שהיא מתרשלת. אמרתי, אתה לא מתבייש, אתה שולח אותה לעבוד מהבוקר עד 5, ואתה עוד רוצה ב-7 ומשהו סעודה חמה על השולחן? אמרתי לו, אני מגיע הביתה לפעמים אחרי דרשות, אמריקה זה רחוק, זה לא כמו פה. פה במקרה לחרי זה רחוק, אבל הכל יחסית פה קרוב. שם אתה רוצה ממונצי לברוקלין, זה מינימום שעתיים. ואם יש קצת פקקים ושיפוצים בכביש, זה יכול להיות 3 שעות פקקים. אמצע הלילה, הם עושים את השיפוצים בלילה, סוגרים נתיבים. עכשיו אני מגיע 2-3 בלילה, מה אני עכשיו אוכל? אז מה, אני אגיד לאשתי, תכיני לי ארוחה חמה ב-2 בלילה, מה? פותח את המקרר, אבטיח, או שיש חומוס, הפרצלים השטוחים האלה, דק הבגלה, אוכל, או שיש פיטה צ'יפס, כל הדברים האלה שהם בשקיות, קצת דברים, מה יזיתים קצת זה, יאללה, אז מכניס מה שבא ליד ונגמר. 2 דקות סעודה, ברכת המזון ונגמר. אני אומר את זה לבחור הזה, מה, כן, אתה אוכל פרצל עם חומוס? לא, כן, למה, מה, אני השייח הסעודי, מה? מה שיש אוכלים ונגמר, מה? אז הוא כל כך פתאום קלט, אמרת לו, צא מהמנטליות המוסלמית הזאת. צא ממנה. מה זה פה, שייחים זה? בקיצור, רבותיי, יש הרבה מה ללמוד על שלום בית, והוא האדם הנכון והמתאים, אני ממליץ עליו בחום. הוא אהוב נפשי הרב, אני מביא אותם לכל הסמינרים שלנו. הוא יושב עד 3 בלילה, ליל שבת, יום שישי, עם הבחורים שם. איך אומרים? הרבה מהם הוא מביא לישיבה בקריית ספר, שהם בנו עכשיו בניין חדש שם, שזה מקום, ברוך השם, לתפארת. קיצור, מומלץ. מודיעין אלית שם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.